לאהוב מרד שומק כץ, יובי, זוכה ערב בציון לשבח על יזמות וחדשנות ללא מטרת רווח. את המוטו, השינוי מתחיל מבפנים, יישמה ובמרת יובי הלכה למעשה. ביחד עם שותפיה לדרך הקימה בגדרה, בלב שכונות העולים מאתיופיה, גרעין קהילתי שהפך לקיבוץ עירוני, בו פועלות ומשגשגות משפחות עולים לצד משפחות ישראליות ותיקות. בעמותה שהסדה חברים בטבע פעילים כ2,000 חברים הנהנים מתוכניות לפיתוח מנהיגות, קירוב בין קהילות, העצמת בני נוער וסיכון ועוד. שמי יובי, אני גרה בגדרה, אימא ל3.5 ילדים, בת 34, ואני מנכ"לית שותפה בעמותת חברים בטבע, שהוקמה כאן בגדרה. הדברים שאנחנו עושים זה בעצם הקמה של גרעינים קהילתיים, של קהילות, מתוך אמונה שמה שהצליח 2,500 שנה באתיופיה, הקהילתיות הזאת